ואז נשמע ירי. והבן שלי נופל. אני מתעצר, לא כל הדברים, אני אומר אותם. ואני לוקח את הבן שלי ועוד, בן שלי השני, לוקח אותו איתי, בבן משפחה, מגיעים למוקד הרפואי. מתנפלים עליי השוטרים, אחרי שאני אומר להם שאתם הרגתם את הבן, יריתם בבן שלי. לוקחים אותי לתחנה, עוסקים אותי בידיים וברגליים. אחד מהחדרים הקטנים שתיארתי את זה למחש. מרביצים עם מכות, עם כל מה שבא להם, גם עם המקדח הטייזר הזה, מטווח אפס. התחננתי בפניהם, צעקתי שיפסיקו. גם כשנפלתי עם שיפולה כל. הקריאות שלהם, חמאסניק, יזבלים, אחד שבורך לך על הראש, כשאתה מתפתל בכאבים. אני ועוד בן משפחה אחר שגם הוא נקרא בתחנה, בטענה גם שביקשנו אותו. עוברים השוטרים, כשאתה שוכן, כולך רואה ובוחר, אומרים רק אחד מת. לוקחים אותנו לברציני. אני אומר לכם, אני עדיין מאמין במערכת המשפטית. אני הפסדתי כסף, אני הקורבן. מח"ש לקח להם שנה להחליט שאין מספיק ראיות. והודיע לי, זה רק אחרי שבג"ץ חייב אותם לתת תשובה עד סוף מאי. קוראים לי ולעורך דין שהיינו אופטימיים והגענו למח"ש. אני לא יודע אם זה מחלקת חקירות שוטרים. ואני לא רוצה להקשות ולהגיד עליהם דברים אחרים. אני מעריך כל העבודה של איש חוק, אבל הם צריכים לבדוק את השוטרים היטב. אפילו בתמלילים שלהם, אפשר להבין שהם מפעילים את עצמם. החומר קיבלנו אותו ממחש. שהשוטר הזה לא יפתח עלינו. השוטר השני שלו, זה בתמלילים, אין ראיות. קליה של שוטר שנמצא עליו הדנ"א של הבן שלי. ונמצא. וזה נמצא בזה של שוטר. והשוטר הזה חי וקיים ונמצא במשטרת ישראל ועובד במחוז הדרומי. לא הסתיימה חקירה, עוד לא הגיעו, והוא כבר נמצא במשטרת ישראל. מה בגלל שאני בטו? וואלכום יא אללה. הלב שלי מתפוצץ, אין לכם ילדים. אני לא יריתי, אחר כך אומר אני יריתי באוויר. אחר כך אומר אני נפלט, כשבתי עצם עורך דין, נפלט לי כדור. מה אני עד על... מה אתם חושבים שאני מטומטם? כשנפלט, סליחה, כשנפלט כדור ממישהו, בחיים לא הולך הכדור בצורה ישירה. הבן אדם הזה חיוון, והרג את הבן שניצן. אתם כשוטרים ואתם כאנשים וחברי כנסת, אין לכם ילדים. אני כאבא דורש שהאנשים האלה יגיעו למשפט. לא פרקליט המדינה שיחליט, לא מח"ש שיחליט. תבואו מול שופטים, תביאו את החומר רובו של עולם. ואם במדינת ישראל בית המשפט יגידו שהם זכאים, וואלה לא להוריד את הראש ואני אלך. אתם יודעים מה, אולי אני אעזוב את המדינה, אני אקח את ילדיי. אבל לא מביאים אותם למשפט, ריבונו של עולם. מה, ראש ממשלה מביאים למשפט, נשיא מדינה מביאים למשפט, שוטרים לא מביאים למשפט.